הכוח של ספר דברים בזמן הזה, בזמן האפלה שאנחנו נמצאים בו. אנחנו נמצאים באחד מהזמנים של האפלה הגדולים ביותר שלא היו בעולם מאות שנים. מאות שנים לא היה אפלה כזאת גדולה בעולם, אפלה קשה ביותר. ובכוח של הספר דברים זה לפית של אש גדול ביותר שמאיר לעולם, וכל מי שנסמך על הלפיד הזה, הקדוש ברוך הוא מאיר לו את החיים, משפיע עליו. מן המצר קראתיה, ענני במרחביה, הקדוש ברוך הוא עונה לו, הקדוש ברוך הוא מושיע אותו, והקדוש ברוך הוא משמח אותו. בבקשה צדיקים, תגדילו, תרחיבו את ספר דברים. כל מי שיש לו כוח להגדיל את התורות של שוב הישראל, את האור של שוב הישראל, את ספר דברים, הקדוש ברוך הוא ישפיע עליו שפע ממרום, ונזכה כולנו לגאולה שלמה, לביאת משיח צדקנו, להצלחה גדולה, לסייעתא דשמיא גדולה, ונזכה בעזרת השם לאור חדש על ציון תאיר, ונזכה כולנו לגאולה שלמה.